שבת שלום לכולם. אנחנו ממשיכים בסדרה שלנו על ספר ההתגלות. רק שנייה אחת. אז אנחנו ממשיכים בסדרה על ספר ההתגלות, והיום אנחנו בחסד האדון נסיים את פרק הראשון, את פרק א'. שנייה. אוקיי. אז בעצם בפעם הקודמת יוסי נתן לנו את המבוא לספר, את המבנה של הספר, את תיאור הספר. גם קצת נגענו בפרק א', היום אולי נחזור על חלק מהדברים ומקווה שנסיים את הספר, את הפרק. דיברנו על כך שפרק א' משמש כהקדמה לספר, או יותר נכון כמעין מבוא, והוא מציג בפנינו את המתווה, את המבנה של כל הספר. ודיברנו על כך שיש בספר בעצם שני חלקים מרכזיים, כמובן שאפשר לחלק לעוד, אבל שני החלקים המרכזיים הם פסוקים 1 עד 8, על פרק א', בפרק א' יש שני חלקים מרכזיים, לא בספר. בפרק א' יש שני חלקים מרכזיים, החלק הראשון הוא פסוקים 1 עד 8, שמתמקדים במי שנותן את ההתגלות, שזה ישוע, ויש את הפסוקים האחרונים, את פסוקים 9 עד 20, שיותר מתמקדים ביוחנן ובחזון עצמו. אבל גם שם כמובן שישוע הוא מאוד מרכזי. וככה אנחנו רואים שהפרק עצמו נותן לנו בעצם איזושהי טעימה מהספר כולו. אז... אז בואו נקרא פסוקים 1 עד 8 בפרק א', פסוקים 1 עד 8. התגלות ישוע המשיח, שנתן לו האלוהים, כדי להראות לעבדיו את אשר צריך להיות במהרה. והוא שלח ביד מלאכו והודיע לעבדו יוחנן, שהעיד את דבר אלוהים ואת עדות ישוע המשיח, את כל אשר ראה. אשרי הקורא ואשרי השומעים את דברי הנבואה ושומרים את הכתוב בה, כי קרובה העת. יוחנן, אל שבע הקהילות אשר באסיה, חסד ושלום לכם מעת ההווה והיה והבוא, ומעת שבע הרוחות אשר לפני כיסאו, ומעת ישוע המשיח, העד הנאמן, בכור המתים ועליון למלכי הארץ, לאוהב אותנו אשר בדמו שחרר אותנו מחטאינו, ועשה אותנו ממלכת כהנים לאלוהים אביו, לו הכבוד והגבורה לעולמי עולמים, אמן. הנה הוא בא עם העננים, כל עין תראה אותו, גם אלה אשר דקרו, והספדו עליו כל משפחות הארץ. כן, אמן. אני האלף, אף אני התו, נאום אדוני אלוהים, ההווה והיה ויבוא אלוהי צבאות. אמן. אז יש לנו המון בקטע הזה, ואני ממליץ שתשאירו את הפסוקים מולכם, כי אנחנו נדבר עליהם הרבה, נחזור עליהם, ולא כל פעם נקרא את הכל מחדש. בעצם הספר מתחיל במילה התגלות. יוסי דיבר על זה גם שבוע שעבר, המילה התגלות היא אפוקליפסה. ואפוקליפסה, המשמעות של המילה הזאת, זה חשיפה של משהו חשוב וקיים. משהו שעד עכשיו היה מוסתר, הוא היה מעין סוד. ובברית החדשה, כשמשתמשים במילה הזאת, תמיד ההקשר... ולמשהו חשוב, משהו מסתורי, איזשהו סוד שרק נגלה עכשיו, משהו שהוא קשור לאמונה שלנו, משהו מאוד משמעותי, משהו שהיה ידוע מראש, אבל עד עכשיו לא היה מובן. הדבר דומה למה שדניאל אמר, מה שדניאל חווה, בספר דניאל, פרק 12, פסוקים 8 עד 10, שם כתוב, ואני שמעתי ולא אבין, ואומרה, אדוני, מה אחרית אלה? ויאמר, לך דניאל, כי סתומים וחתומים הדברים עד עת קץ, יתבררו ויתלבנו, ויצרפו רבים, וירשיעו רשעים, ולא יבינו כל רשעים, וכל המשכלים יבינו. אז סך הכל מה שיוחנן חווה, או מה שאנחנו קוראים פה, זה די דומה למה שקרה עם דניאל, רק שלנו יש באיזשהו מקום הרבה יותר... חסד וזכות ממנו, כי אנחנו כבר רואים איך הדברים האלה מתחילים להתגלות, ואנחנו רואים איך
לכל מה שקורה בספר ההתגלות, הזמנים מתקדמים והתשתית לאט לאט נהיית מוכנה, ואנחנו הרבה יותר מתקדמים על ציר הזמן מדניאל. וכמו שאנחנו רואים, בפסוקים שקראנו, פסוקים 1 עד 8, ישוע הוא במרכז. הפסוק הראשון מיד שם את ישוע במרכז, כי הוא אומר לנו, התגלות ישוע המשיח. התגלות ישוע המשיח, שנתן לו אלוהים כדי להראות לעבדיו את אשר צריך לקרות במהרה. בעצם כל מה שיקרה לקראת שיבתו ולקראת מלכותו, זה מה שמתואר לנו כאן, וישוע הוא במרכז. אבל יחד עם זאת, הפסוק גם אומר לנו שישוע קיבל את ההתגלות הזאת מהאב. ואלוהים האב הוא זה שחתום על ההיסטוריה שלנו. הוא זה שכבר חתם את הכל. ההיסטוריה שלנו, אשר חלק ממנה אפילו עוד לא קרה, אבל מבחינת אלוהים, זה סיפור שהוא ידוע מראש, והוא שם עליו את החותם. אני חושב שהידיעה הזאת בלבד, שאלוהים שולט בהיסטוריה שלנו, צריכה לתת לנו הרגשה נפלאה. זה שאלוהים חתום על התסריט של החיים שלנו, רק זה בפני עצמו אמור להסיר כל דאגה וכל חרדה מאיתנו. במיוחד בזמנים כאלה, כשאנחנו נמצאים בתקופה שאולי חוסר ודאות, אנחנו צריכים לזכור מי כתב את תסריט החיים שלנו, מי נמצא בשליטה. וזה נותן לנו תקווה אדירה. אז הספר בעצם נותן לנו, הפרק הזה נותן לנו הרבה אינפורמציה. פסוק אחד הראה לנו מי נותן לנו את ההתגלות. הראה לנו שישוע הוא זה שנותן לנו התגלות. הוא מראה לנו מהו מרכז ההתגלות, שזה ישוע המשיח, ועכשיו יראה לנו למה ההתגלות, מה המטרה של הספר. והמטרה של הספר כתובה לנו מיד אחר כך, וזה כדי להראות לעבדיו את אשר צריך להיות במהרה. אוקיי? זו המטרה של ההתגלות הזאת, להראות לנו, עבדיו של אלוהים, מה צריך לקרות במהרה. בספר עמוס, פרק 3, פסוק 7, כתוב לנו, כי לא יעשה אדוני אלוהים דבר, כי אם גילה סודו אל עבדיו הנביאים. כלומר, אלוהים הבטיח שהוא לא יעשה שום דבר בלי לגלות מראש מה הוא הולך לעשות. וחלק מההתגלות זה בדיוק זה, להראות לנו, עבדים שלו, כדי שאנחנו לא נהיה מופתעים. זה לא אומר שאנחנו נבין את כל הפרטים, זה לא אומר שאנחנו נדע בדיוק איך זה הולך לקרות, אבל אנחנו כן נדע פחות או יותר מה הם הדברים. וספר ההתגלות מראה את הנאמנות של אלוהים להבטחה הזאת. ויוחנן הוא עבדו של אלוהים בדיוק כמונו, ודרכו אלוהים משתף איתנו את הדברים האלה. והוא אומר פה את אשר צריך להיראות במהרה. במהרה אין תחי ביוונית, כדי להראות לעבדיו את אשר צריך להיות במהרה. אני רוצה קצת להתעכב על המילה הזאת, כי היא מאוד חשובה פה. במהרה יכולים להיות למילה הזאת כמה משמעויות. קודם כל זה משהו שיקרה בקרוב. זה משהו שיכול לקרות במיידי. עכשיו, כשאנחנו אומרים במיידי, הקונוטציה שלנו, האסוציאציה שלנו היא קצת אחרת. אם אני אבקש מהילדים שלי, תביאו לי או תסדרו את החדר עכשיו במיידי, אני מתכוון עכשיו. אבל במיידי, זה בעצם משהו עתידי בכתובים שעשוי לקרות כל רגע. במילים אחרות, לא צריך להיות פסק זמן בין עכשיו לבין ההתגשמות של הדבר הזה. יכול להיות שיהיה פסק זמן, אבל לא צריך להיות פסק זמן. לא חייב לקרות שום דבר מיוחד לפני שזה יתגשם. ובאמת מאז, הקהילה בציפייה. הקהילה כל הזמן מחכה שספר ההתגלות ייכנס לפעולה, שכל הדברים האלה באמת יקרו, שישוע יחזור, כי זה יכול לקרות בכל רגע. הדבר אפשרי בכל יום, ואין יום בו זה לא אפשרי. אני אגיד את זה עוד פעם. זה יכול לקרות בכל יום, ואין יום שבו זה לא אפשרי. אנחנו לא יכולים להגיד, טוב, רגע, היום לא מתאים, או בעצם לפי הבנה שלי, קודם צריך לקרות X, Y, Z, הדבר אפשרי בכל יום. אין יום בו זה לא אפשרי. וזה חייב לעורר בנו את
השאלה או את הגישה, איך אנחנו חיים את החיים שלנו? האם אני חי את החיים שלי בצורה כזאת, שבכל יום ובכל רגע, ישוע יכול לחזור, והדברים האלה אכן יכולים לקרות? האם כשאני עושה דברים מסוימים, אני שואל את עצמי, מה יקרה אם ישוע יגיע עכשיו, וימצא אותי בזמן שאני עושה את מה שאני עושה? אני חושב שכולנו צריכים לשאול את עצמנו את השאלה הזאת. אבל יש דרך נוספת לפרש את המילה במהרה. וגם את זה אנחנו רואים יותר ויותר בשנים האחרונות, שזה שברגע שדברים יתחילו להתרחש, ברגע שדברים יתחילו לקרות, ברגע שהספר הזה יתחיל להתקיים, הכל פתאום יקרה מאוד מאוד מהר. ואני לא יודע מה איתכם, אבל נכון, הדברים האלה עוד לא קורים, מה שכתוב בספר ההתגלות, אבל כן התשתית קורית לזה, ואנחנו רואים שבשנים האחרונות דברים תופסים תאוצה, דברים קורים ומתפתחים בקצב הרבה יותר מהיר לקראת התגשמות הדברים האלה מאשר היה בעבר. בפסוקים האלה קראנו גם על זה שאלוהים שלח ביד מלאכו והודיע לעבדו יוחנן. בספר ההתגלות מדבר די הרבה על מלאכים. המלאכים מוזכרים בספר ההתגלות 67 פעמים. Okay? יש המון אזכורים של מלאכים. ומלאכים בעצם הם שליחים שמוציאים לפועל את המשפט של אלוהים. למלאכים, בפסוקים גם שיוסי ציטט בהתחלה, יש להם גם תפקיד מרכזי בהשתחוויה לאלוהים, בפולחן, בעבודת האלוהים. ואנחנו רואים שהמלאכים הם גם אלה שמגלים לנו את ההתגלות האלוהית. הם עוזרים לנו להבין דברים. אז אנחנו במהלך הספר נקרא ונלמד די הרבה על מלאכים. ואז בפסוקים 2-3 כתוב לנו על יוחנן שהוא העיד את דבר אלוהים ואת עדות ישוע המשיח, את כל אשר ראה, אשרי הקורא ואשרי השומעים את דברי הנבואה ושומרים את הכתוב בה כי קרובה העת. במינים אחרות, יוחנן מעיד את דבר אלוהים ועדות המשיח. והוא לא סתם אומר את זה. זה כתוב ככה משום שספר ההתגלות הוא חלק בלתי נפרד מדבר אלוהים. זה דבר אלוהים. ויוחנן הוא עבד אלוהים. יוחנן הוא עבד אלוהים כמונו, והוא קיבל התגלות אלוהית. ההתגלות הזאת היא אלוהית, זה לא סתם משהו שהוא המציא, זה לא סתם משהו שהתחשק לו לכתוב. זה חלק מדבר אלוהים שמבוסס על התגלות אלוהים. ולכן מבורכים האנשים ששומעים, אבל לא רק אלה ששומעים, אלא גם אלה ששומרים ועושים את הדברים האלה, אלה שמאמינים בהם. כי העת קרובה, כמו שאמרנו, זה יכול לקרות ממש ממש בכל רגע. אנחנו לא יודעים מתי זה יקרה, אבל אנחנו צריכים לחיות את החיים שלנו, כאילו זה יכול לקרות כל רגע. אוקיי, אז בפסוקים 1-3, אם נעשה מיני של סיכום, אנחנו קוראים על מי כתב את הספר, מי שכתב זה יוחנן. אנחנו מבינים מי המרכז של הספר ומה מקור ההשראה, וזה ישוע. אנחנו מבינים מי הוא מקור הסמכות, שזה אלוהים האב. ואנחנו שומעים גם על המטרה של הספר, שזה ברכה לאלה שקוראים ואלה שמבינים ושומרים את מה שכתוב שם. ואז בפסוק 4 אנחנו מגלים למי הספר מיועד. בפסוק 4 מתחיל ביוחנן אל שבע הקהילות. ועל שבע הקהילות האלה אנחנו נלמד בעצם בפרקים הבאים, בפרקים ב' וג', אנחנו לא ממש ניכנס אליהם עכשיו. ואנחנו רק יכולים לנחש למה השבע קהילות האלה נבחרו ולא קהילות אחרות, כי בוודאי היו קהילות נוספות, אלה היו מרכזיות, אבל יכלו להיות גם קהילות אחרות. ולמה נבחר מספר 7? אנחנו רואים ששבע זה מספר מאוד משמעותי שחוזר על עצמו בספר. אבל אם אנחנו נסתכל עליהם מבחינה גיאוגרפית, אנחנו נראה שזה מתחיל באפסוס ויוצר מעין מעגל כזה. מדרום מערב, עולה למעלה צפונה, מזרחה, ומסתיים בקהילת לודיציה. ונראה שהערים האלה מסודרות בעצם במעין מעגל. מעגל שמתחיל באפסוס ונגמר בלודיציה.
וזה רק מראה לנו שהקהילות האלה, אם יש להן גם ביסוס גיאוגרפי, שבע הקהילות האלה זה לא סתם משל, זה קהילות אמיתיות, שיוצרות את המעגל הזה, ואפשר, שמעתי לא מעט אנשים שקוראים לזה מעין מעגל אהבה. כי אחד הדברים המשותפים לקהילות האלה, למכתבים לקהילות האלה, זה אהבה. והמכתבים מדברים בעצם על מידת האהבה של כל קהילה למשיח. אבל על זה אנחנו נשמע בדרשות הבאות. אבל אם האהבה היא מוטיב מרכזי שם, והמכתבים מתייחסים לנושא של כל קהילה, עד כמה יש לה אהבה אמיתית למשיח, אז לקראת הלימוד שלנו על הקהילות האלה, בואו נשאל את עצמנו, איזה מכתב אנחנו היינו מקבלים? כקהילה? כאינדיבידואלים? איך אלוהים היה מעריך את האהבה שלנו לישוע, אם הוא היה כותב לנו איגרת כזאת? אז עכשיו כשהבנו מי כתב את הספר, הבנו בהשראת מי ובאיזו סמכות, הבנו לאיזו מטרה ולמי, יוחנן מחזיר אותנו לישוע. והמיקוד חוזר לישוע בפסוקים 4 עד 8, קראנו אבל בואו נקרא שוב, יוחנן אל שבע הקהילות אשר באסיה, חסד ושלום לכם, מעת ההווה והיה ויבוא, ומעת שבע הרוחות אשר לפני כיסאו, ומעת ישוע המשיח, העד הנאמן, בכור המתים, ועליון למלכי הארץ, לאוהב אותנו אשר בדמו, לאוהב אותנו אשר בדמו שחרר אותנו מחטאינו, ועשה אותנו ממלכת כהנים לאלוהים אביו, לא הכבוד והגבורה לעולמי עולמים, אמן. הנה הוא בא עם העננים, כל עין תראה אותו, גם אלה שדקרו והספדו עליו כל משפחות הארץ. כן, אמן, אני האלף, אף אני התו, נאום אדוני אלוהים, ההווה והיה ויבוא, אלוהי צבאות. נתחיל עם חסד ושלום לכם, עם ברכה נפלאה מאלוהים לקהילות. והוא נותן לנו בעצם הבטחה נפלאה שאם אנחנו נשקוד על דברי הספר הזה, אם אנחנו נשמור עליהם, חסד ושלום מובטחים לנו. וזה למרות כל הדברים הקשים שכתובים בספר. וכשנקרא את הספר, ואני בטוח שכולכם כבר קראתם אותו לפחות פעם אחת, אתם תגלו שבספר הזה יש הרבה דברים קשים שכתובים בו. ואחרי הברכה הזאת, יוחנן עובר לדבר על האופי של אלוהים. וחלק מהאופי מהמאפיינים, זה השילוש, השילוש האלוהי. ובעצם בפסוקים 4 ו-5, הוא מתאר לנו את השילוש הזה. זה מתחיל בפסוק 4, שהוא מדבר על האב, הוא אומר, מעת ההווה והיה ויבוא. וזהו תיאור של האב. והוא ממשיך ומדבר על שבע הרוחות אשר לפני הכיסא. ופה הוא מדבר על הרוח, על רוח הקודש. שבע הרוחות, זה גם, זה לא נושא הלימוד שלנו, זה מופיע במספר מקומות בכתובים, בין היתר בפסוק 2 של ישעיהו 11, אתם יכולים להסתכל אחר כך, מדובר על שבע הרוחות של אלוהים. אז יש לנו את האב, שהוא ההווה והיה ויבוא, יש לנו את הרוח שמתוארת פה על ידי שבע הרוחות אשר לפני הכיסא, ואחר כך בפסוק הבא, בפסוק 5, ומעט ישוע המשיח, העד הנאמן, בכור המתים ועליון למלכי הארץ, לאוהב אותנו, אשר בדמו שחרר אותנו מחטאינו. אבל זה לא מסתיים פה. בפסוקים 6 עד 8 הוא ממשיך בתיאור המופלא של מי הוא ישוע. וכל הקטע הזה מסתיים ב-אני האלף והתו, ההווה והיה ויבוא, אדוני צבאות. זה מתחיל עם האב, זה מסתיים עם האב, וזה מדבר על השלמות של אלוהים ועל השליטה של אלוהים, ויש כל כך הרבה עידוד והבטחה בפסוקים האלה, שאם אנחנו באמת מאמינים במה שכתוב פה, אנחנו לא יכולים שלא להתמלא בתקווה, באהבה ובעידוד. זה אומר ששום דבר לא אמור לערער אותנו, לא משנה מה קורה בעולם סביבנו, לא משנה מה קורה בחיים שלנו. ואם הוא אומר לנו פה שישוע הוא בכור המתים, אז מה זה אומר? אם הוא הבכור,
אוקיי? אם מישהו הוא בן יחיד במשפחה, האם אומרים עליו שהוא בכור? לא, הוא בן יחיד. זאת אומרת, אם הוא בכור, זה אומר שיש אחים. אם הוא הבכור, מי האחים הקטנים? אנחנו. זה אומר שלנו יש את ההבטחה לתקומה. כי הוא לא סתם בכור, הוא בכור הקמים מן המתים. ולכן, לנו יש את ההבטחה הזאת לתקומה. אם הוא העליון למלכי הארץ, אז זה אומר שהוא תמיד בשליטה, לא משנה מה קורה. אם הוא עשה אותנו לממלכת כהנים, זה אומר שאנחנו כהנים שמשרתים מלך בממלכה אדירה. הוא עומד בראשה, ואנחנו המשרתים שלו. ולא הכבוד והגבורה לעולמי עולמים. אז אמנם עכשיו העולם אולי לא נראה סופר דופר, אולי הוא לא המקום הכי מעודד ואופטימי, אבל פסוק 7 מבטיח לנו שישוע ממש ממש עוד מעט בא, והוא בא בעננים, וכל העין תראה אותו. ויחד איתו גם יגיע הצדק לעולם, והכל ישתנה, בהרף עין. וכשהוא מסיים עם פסוק 8, שאני האלף, אני התו, הוא מתאר את השליטה האבסולוטית של אלוהים, של אלוהים האב בהכל. אבל הפסוקים האלה גם מדברים על האחדות שלו, בתוך ההוויה הזאת של השילוש. וכל זה נותן לנו ביטחון. ובעצם הוא הסוף, הוא ההתחלה, הוא האמצע, הוא העבר, ההווה והעתיד. ואין שום רגע בהיסטוריה שלנו, או בהווה שלנו, או בעתיד שלנו, שאלוהים פספס או יפספס. אם נשתמש בדימויים מהעולם היום, אז בזום של החיים שלנו, לאלוהים אף פעם אין בעיית קליטה. אין בעיית סאונד, אין בעיית אינטרנט, אין לו שום בעיה. הוא לא צריך 5G, והוא לא צריך פס רחב, אין לו ניתוקים. הוא כל הזמן שם, והוא תמיד בשליטה. בפסוק 8 מדבר על אלוהים האב כזה ששם את החותמת שלו על ההיסטוריה שלנו, כזה ששם את החותמת על ההתגלות שהוא נתן לישוע המשיח, ודרך ישוע לעבדיו לנו. בין האב לבן ולרוח אי אפשר להפריד, זה הכל ביחד, אלוהים הוא הכל בכל, והם פועלים יחד, ואת האחדות הזאת אי אפשר להפר. כי חלק מהזהות האלוהית היא חלק מהתוכנית שלו עבורנו. ועם פסוק 8 אנחנו בעצם מסיימים את החלק הראשון של פרק א'. ואז אנחנו עוברים לחלק השני. החלק השני של פרק א' הוא המחזה שיוחנן ראה. וזה בפסוקים 9 עד 20. ובואו נקרא אותם. יוחנן פרק א', פסוקים 9 עד 20. אני יוחנן אחיכם, ושותף בצרה ובמלכות ובסבלנות בישוע. הייתי באי הקרוי פטמוס, בעבור דבר אלוהים ועדות ישוע. הייתי בהשראת הרוח, ביום האדון, ושמעתי מאחוריי קול גדול ככל שופר אומר, את אשר אתה רואה, כתוב בספר ושלח אל שבע הקהילות, אל אפסוס, אל זמירנה, אל פרגמוס, אל תיאטירה, אל סרדיס, אל פילדלפיה, ולאודקיה. פניתי לראות את הקול המדבר אליי, וכשפניתי, ראיתי שבע מנורות זהב, ובין שבע המנורות, כמראה בן אדם, אותם מעיל עד מרגלותיו, וחגור חגורת זהב על חזהו. ראשו ושערו לבנים, כצמר לבן, כשלג, ועיניו כשלהבת אש. רגליו כמו נחושת נוצצת, שנצרפה בקור, וקולו ככל מים רבים. ביד ימינו שבעה כוכבים, מפיו יוצאת חרב פיפיות חדה, ופניו כשמש המאירה בגבורתה. כאשר ראיתיו נפלתי לרגליו כמת, והוא שם את יד ימינו עליי ואמר, אל תירא, אני הראשון והאחרון והחי. הייתי מת, והנה חי אני לעולמי עולמים, ולי מפתחות שאול ומוות. כתוב את אשר ראית, ואת אשר הווה, ואת אשר עתיד להיות החכם. את סוד שבעת הכוכבים אשר ראית בימיני, ושבע מנורות הזהב. שבעת הכוכבים הם מלאכי שבע הקהילות, ושבע המנורות הן שבע הקהילות. כתבו את
כתבו לי שאני מדבר מהר מדי, אז אני אדבר לאט יותר. קראנו את הפסוקים האלה, ובעצם אנחנו מבינים מכאן שיוחנן היה באי פטמוס. כן, פעם יכולנו לטוס ליוון, אנחנו מקווים שמתישהו נוכל גם לחזור לטוס לשם. האי פטמוס זה אחד מאי יוון, וידוע לנו מהיסטוריונים שיוחנן הוגלה לאי פטמוס, שלחו אותו כעונש לאי פטמוס, ובאי הזה הרומאים שלחו אויבים פוליטיים. לשם שלחו אויבים פוליטיים. מי ששלח את יוחנן היה הקיסר דומיטיאנוס, פחות או יותר בשנת 96 לספירה. ככל הנראה יוחנן שוחרר משם אחרי 18 חודשים על ידי הקיסר נרווה, והסיבה שיוחנן הוגלה לאי הזה כעונש היה משום שהוא ביסר את הבשורה באפסוס. ולכן יוחנן מתחיל וכותב שהוא שותף לצרה ולסבלנות בישוע. יוחנן לא טס לשם בשביל הפן, הוא לא נסע לשם בשביל לשתות אוזו ולעשות חיים, הוא היה שם בעונש. הוא גם לא היה שם בשליחות למען הבשורה, לפחות לא באופן רשמי, אלא הוא הוגלה לשם. והאי הזה, יש שם הרבה אדמה וולקנית, זה אי די קטן, הוא כולו משהו כמו 35 קילומטר רבועים. אולי היום זה אתר נופש, אבל אז זאת לא הייתה אטרקציה מאוד גדולה. אבל דווקא אותה רדיפה שיוחנן חווה, דווקא ההגליה שהגלו אותו לשם, הובילו לאחד הספרים המדהימים ביותר בכתובים ובהיסטוריה האנושית. ומה אנחנו יכולים ללמוד מזה? שצרות, רדיפות, ואפילו הגליה לאי בודד, זה לא בהכרח דבר רע. כיף זה לא יהיה, נחמד אולי זה לא יהיה, ליהנות מזה בטוח לא נהנה, לפחות לא בהתחלה, אבל לפעמים אלוהים מאפשר לנו להגיע למקומות קשים, כדי לגלות את עצמו אלינו באופן מיוחד. ולכן כשאנחנו בצרות, כשדברים קשים קורים, לא להתייאש מיד. לא להרים ידיים. אלוהים רוצה להשתמש בזה. אלוהים רוצה לפגוש אותנו בצורה מאוד מיוחדת. וכמו שאנחנו קוראים בפסוקים האלה, ותכף ניכנס יותר לעומק, נראה איך אלוהים נגע גם ביוחנן, פיזית ורוחנית, באופן מאוד מאוד מיוחד. יוחנן נותן לנו פה מתכון לחיים יציבים וטובים. אנחנו לא קוראים על זה שהוא מתלונן, הוא היה בכלא, והוא לא מתלונן. הוא שותף לסבל ולסבלנות. יש לו סבלנות. לאורך כל הספר, יוחנן לא מסתכל על הכאן ועכשיו, אומר, אוי, כל כך רע לי, אוי, נתנו לי היום לאכול רק אורז, או אוי, למה הזיתים היו שוב שחורים ולא ירוקים? לא. יוחנן שואב כוחות מהנאמנות של אלוהים בעבר, הוא חי את ההווה למרות כל הסבל, והוא מלא תקווה, כי הוא ראה מה יקרה בעתיד. עכשיו, אולי אנחנו לא ראינו את החזון הזה, אבל אנחנו גם רואים פה בספר הזה מה העתיד צופן לנו. ולכן אנחנו חייבים להיות מלאי תקווה ולא להתייאש. ובפסוק 10, יוחנן אומר שהוא היה בהשראת הרוח ביום האדון, ושמעתי מאחריי קול גדול כקול שופר. יוחנן לא המציא את הדברים האלה. זה לא סתם משהו שנראה לו יפה לכתוב. הוא היה בהשראת הרוח. הוא לא בדע את הדברים מהלב שלו. הייתה לו חוויה רוחנית מאוד גדולה, מאוד עוצמתית. והוא כתב את הדברים האלה בספר. יוחנן משתמש בביטוי ביום האדון. יום האדון זה לא יום האלוהים הגדול שנביאים אחרים מדברים עליו. הוא משתמש פה בביטוי אחר, מדבר פה ספציפית על האדון, ויש הרבה פרשנויות מה זה אותו יום אדון. הרבה פרשנים מאמינים שככל הנראה, זה היה יום ראשון, יום הראשון בשבוע, כי זה היה יום התקומה, היום שבו
ישוע קם מן המתים. יש כאלה שחושבים שאולי זה היה אפילו מה שהיום קוראים חג הפסחא, יום ראשון, באמת ספציפית סביב חג הפסח, היום הראשון בלוח השנה שבו הוא גם קם בפועל. לא יודעים בוודאות, אבל מה שכן, זה לא יום אדוני הגדול, שעליו מדובר גם בספרי הנביאים. ואז למעשה, בפסוק 11, הספר עצמו מתחיל. מתחיל התיאור של החזון. עכשיו, המילה חזון באה מהמשמעות של לחזות במשהו, לראות משהו בעיניים. ואיך החזון שלנו מתחיל, יותר נכון, החזון של יוחנן מתחיל? מתחיל דווקא בשמיעה. אוקיי? קצת מעניין שחזון מתחיל בשמיעה. והוא מתחיל ספציפית בקול גדול כקול שופר. קול גדול כקול שופר. תקחו את אבי שהיה בהתחלה ותכפילו את זה פי מיליארד בערך. אני מניח שזה מה שיוחנן שמע. קול אדיר. והמילים האלה, קול גדול, מופיעים 22 פעמים בברית החדשה. וזה תמיד בהקשר של משהו גדול מאוד, משהו משמעותי מאוד שעומד לקרות. יוחנן שומע את הקול הגדול הזה, ואז בפסוק 11, אלוהים אומר לו, אוקיי יוחנן, תוציא את האייפד שלך ותתחיל לכתוב מה שאני רוצה להגיד לשבע הקהילות. יוחנן מבין, הוא מקבל את ההוראה, הוא צריך עכשיו לרשום, הוא צריך לכתוב, כי אלוהים רוצה לתת לו משהו חשוב. ואז יוחנן מסתובב. יוחנן מסתובב לראות מה זה הקול הזה. ואנחנו קוראים בפסוקים 12-16, פניתי לראות את הקול המדבר אליי, וכשפניתי ראיתי שבע מנורות זהב, ובין שבע המנורות כמראה בן אדם, אותם מעיל עד מרגלותיו, וחגור חגורת זהב על חזהו, ראשו ושערו לבנים, כצמר לבן כשלג, ועיניו כשלהבת אש, רגליו כמו נחושת נוצצת שנצרפה בקור, וקולו ככל מים רבים, ביד ימינו שבעה כוכבים, מפיו יוצאת חרב פיפיות חדה, ופניו כשמש המהירה בגבורתה. יוחנן מסתובב והדבר הראשון שהוא רואה זה שבע המנורות. אבל אם זה היה פוקוס, אם זה היה סרט, הפוקוס לא היה על שבע המנורות. כשאנחנו רואים את זה, הפוקוס מיד על מי שנמצא בין המנורות. ומההקשר אנחנו מבינים שמדובר בישוע. המנורות עצמן הן הקהילות, והקהילות הן אלה שמפיצות את אור המשיח. אבל הן יכולות להפיץ את אור המשיח אך ורק כשהמשיח ישוע עומד בקרבן. הוא האור, הוא המקור של האור, ואנחנו מפיצים את האור שלו, אבל רק בזכותו ורק בכוחו. ויוחנן אומר לנו שהוא ראה את בן האדם עומד שם. בן האדם זה הכינוי שבו ישוע קורא לעצמו בברית החדשה. וישוע משתמש בביטוי הזה למעלה מ-60 פעמים בברית החדשה, כך הוא קורא לעצמו. זה הכינוי שהוא משתמש בו הכי הרבה על עצמו. העניין הוא שפה יוחנן כבר לא רואה את ישוע כבן האדם כמו שהוא היה בן אדם. זה לא אותו אדם שברירי, זה לא אותו אדם חלש שהוקה ונצלב וסבל כל כך, אלא בישוע המלכותי, ישוע רב העוצמה, ישוע האלוהי, אותו ישוע בלתי מנוצח שניצח את המוות עבורנו. התיאור של הלבוש שלו הוא כל כך מלכותי וכל כך מרשים, יש לו מעיל ארוך, יש לו חגורת זהב, התיאור שלו קצת מזכיר לנו את הכהן הגדול, שהיה לו גם חלוק לבן וארוך, והיה לו אפוד. והתיאור הזה גם מאוד דומה לחזון דומה שדניאל ראה בפרק 10. דניאל 10, פסוקים 5-6. דניאל אומר, ועשה את עיניי, ואראה, והנה איש אחד לבוש בדים, ומותניו חגורים בקטם ופז, וגביעתו כתרשיש, ופניו כמראה ברק, ועיניו כלפידי אש,
וזרועותיו ומרגלותיו כעין נחושת כלל, וכל דבריו ככל המון. הדימויים האלה מוזכרים גם בספרי נביאים אחרים מהתנך, ויש לנו פה תיאור פשוט מדהים, איזשהו מראה אדיר שיוחנן רואה. אנחנו רק יכולים לנסות לדמיין איך זה נראה. הוא אומר שביד ימין הוא מחזיק שבעה כוכבים, יד ימין מסמלת כוח, מסמלת ביטחון. כתוב לנו ששבעת הכוכבים הם שבעת המלאכים של הקהילות. זה משהו שאנחנו לא לגמרי מבינים. הספר מדבר הרבה על מלאכים, אבל מה הכוונה שלכל קהילה יש מלאך? אנחנו נדבר על זה גם בהמשך. אומר לנו שמהפה שלו יוצאת חרב פיפיות, וזה הכוח שיש לדבר אדוני. אבל כל התיאורים האלה מתארים לנו עוצמה, מלכות וכוח, ובעצם רומזים לנו על איזושהי מלחמה רוחנית שעומדת להתרחש, או שכבר מתרחשת. והמלחמה הזאת לא תנוצח על ידי טנקים ופצצות אטום, אלא היא תנוצח בכוח הפה, במה שיוצא מהפה של ישוע, בכוח דברו, באותה חרב שיוצאת מפיו. הפנים של ישוע זוהרים. הגבורה הזאת. תנסו לדמיין את המחזה הזה. אני חושב שהתמונה פה עושה לזה עוול, כי זה משהו הרבה יותר אדיר מזה. ומה הייתי נותן כדי לראות את המחזה הזה בעצמי? אבל אנחנו נראה אותו. אנחנו נראה אותו. פסוקים 17 ו-20, שמסיימים לנו את הפרק, כתוב, כאשר ראיתי, יוחנן ראה את המחזה האדיר הזה, וכאשר ראיתי נפלתי לרגליו כמת, והוא שם את יד ימינו עליי ואמר, אל תירא, אני הראשון והאחרון והחי, הייתי מת והנה חי אני לעולמי עולמים, ולי מפתחות שאול ומוות, כתוב את אשר ראית, ואת אשר הווה, ואת אשר עתיד להיות אחרי כן. את זאת שבעת הכוכבים אשר ראית בימיני ושבע מנורות הזהב. שבעת הכוכבים הם מלאכי שבע הקהילות, ושבע המנורות הן שבע הקהילות. אז אם עד עכשיו למי שהיה ספק מי אותה דמות בין המנורות, עכשיו זה מאוד ברור. ישוע מגלה ומספר לנו חד וחלק מיהו. כשיוחנן רואה אותו, הוא מיד נופל כמת. אבל אז שימו לב מה ישוע עושה. ישוע מניח עליו את היד ומגלה את עצמו אליו. הוא אומר לו, אני הראשון והאחרון והחי. הייתי מת, אבל הנה אני חי לעולמים, ולי מפתחות שאול ומוות. ישוע מגלה לו את האלוהות שלו, את הסמכות שיש לו על החיים והמוות, את הנצחיות שלו, הראשון והאחרון והחי, הוא מצהיר על האלוהות שלו ועל הסמכות שלו, והוא אומר לנו בעצם שישוע לבדו, ישוע לבדו הוא זה שמחליט מי לחיי נצח ומי לשאול. לישוע יש את הסמכות הזאת. הוא אומר שלא יש את המפתחות. ואם אנחנו קוראים על זה שיש מפתח, אז אנחנו מבינים שיש גם דלת. והנושא הזה של דלת זה נושא שיחזור על עצמו גם במיוחד במכתבים לקהילות, ואנחנו נקרא בשבוע הבא או בעוד שבועיים קצת על הנושא הזה ונדבר על זה קצת יותר. ישוע מזהיר את הקהילות להשאיר לו את הדלת פתוחה. ואחת הדוגמאות לכך אנחנו קוראים בהתגלות פרק 3, התגלות פרק 3, פסוקים 19 עד 20, התגלות פרק 3, אל הקהילת לאודקיה, פסוקים 19 עד 20, כתוב, אני את אשר אוהב אוכיח ואייסר, לכן אהיה נמרץ וחזור בתשובה. הנה אני עומד ליד הדלת ודופק, איש כי ישמע את קולי, ויפתח את הדלת, אכנס אליו ואסעד איתו, והוא איתי. אני את אשר אוהב, הוכיח ואייסר, לכן יהיה נמרץ וחזור בתשובה. אני חושב שכל המטרה של הכתובים, של כל הכתובים,
היא להביא אותנו להבנה הספציפית הזאת, להבנה החשובה הזאת, שהסבל שלנו, האיסורים, הם בגלל אהבת ישוע. ישוע מוכיח אותנו ומייסר אותנו, לא כדי שנסבול, אלא כדי שנחזור בתשובה. כי רק לישוע יש את המפתחות. הוא קובע איזה דלת הוא יפתח בפנינו. לחיי נצח איתו, או לחיי נצח בשאול. ולכן אנחנו נמצאים, אנחנו חייבים להיות נמרצים, אנחנו צריכים לחזור בתשובה. אנחנו חייבים לבחון את עצמנו כל הזמן. כרגע, אנחנו עדיין בשלב שבו ישוע דופק על הדלת של הלב שלנו. עכשיו עוד לא מאוחר מדי. עכשיו זה הזמן לבחון את עצמנו, לחזור בתשובה ולפתוח את הדלת, לתת לו להיכנס, כדי שהוא יסעד איתנו. ובבוא היום הוא יפתח לנו את הדלת לחיי הנצח איתו. עכשיו זה הזמן להכניס אותו. כי אחר כך, מחר, יכול להיות כבר מאוחר מדי. כמו שאמרנו, זה יכול לקרות בכל רגע. אין יום שזה לא יכול לקרות בו. אין רגע שזה לא יכול לקרות בו. זה הזמן. נחזור לפרק א', פסוקים 19 ו-20. פסוק 19, דיברנו הרבה בפעם הקודמת, פסוק 19 נותן לנו בעצם את המבנה של כל ספר ההתגלות. הוא מדבר על מה שהיה, וזה פרק א', פרק א' נותן לנו את מה שהיה, את העבר. יש את ההווה, אתם יכולים להסתכל על הטבלה שיוסי הראה בפעם הקודמת, יש את ההווה, ההווה, זה פרקים ב' וג', מה שישוע דיבר אל הקהילות אז, בתקופה ההיא, שיש לזה הרבה רלוונטיות גם לנו היום. והוא מדבר על מה שעתיד לקרות. עכשיו, מה שעתיד לקרות, ניתן לחלק לשני חלקים. מפרק 4 בספר ההתגלות עד פרק 11, יש לנו את כל מה שעתיד לקרות, פחות או יותר, בסדר כרונולוגי. לפי איך שדברים יקרו, לפי הסדר שלהם. אחר כך, מפרק 12 עד הסוף, זה גם דברים שעתידים לקרות, אבל פחות כרונולוגית. שם ישוע מגלה ליוחנן דברים ספציפיים, כמו עושה זום אין על כל מיני דברים, מרחיב עליהם יותר. אז זה גם דברים עתידיים, אבל אולי פחות בסדר הכרונולוגי. ואז בפסוק 20, יוחנן מדבר איתנו על שבעת הכוכבים, ושבעת הכוכבים מייצגים סוד. סוד שזה אתה נחשף, שזה שבעת מלאכי הקהילות. ומה הכוונה בדיוק? זה לא מאוד ברור. אבל מה שכן ברור, מה שכן ברור, זה שישוע הוא האדון של הקהילות האלה. הוא דואג לקהילות שלו. שבע המנורות הן שבע קהילות, ויש שם את שבע הרוחות, ואנחנו מבינים שיש קשר מאוד מיוחד בין ישוע לקהילה דרך הרוח. ישוע הוא המרכז של הקהילות, הוא נותן את האור לקהילות, והוא שומר על הקשר עם הקהילות שלו דרך רוחו. על הדברים האלה אנחנו נלמד עוד הרבה במסרים הבאים, כשנדבר על, על שבעת המכתבים לשבע הקהילות. אז בואו נסכם את פרק א'. פרק א' מדבר איתנו על מתווה הספר. הוא נותן לנו את הרקע לספר, הוא אומר לנו מי כתב את הספר, למי הוא נכתב, לאיזו מטרה הוא נכתב, אומר לנו באיזה סמכות הוא נכתב, ואת כל הדברים בעצם שדיברנו עליהם היום. אבל הדבר החשוב ביותר, אני חושב, שאנחנו צריכים להבין מהמסר היום, מהפרק הזה, זה שלמרות הקשיים, למרות הלחצים, למרות הרדיפות שיגיעו, אם עדיין לא יגיעו אז הם יגיעו, גם אם ישלחו אותנו לכלא או לאיזה אי בודד, אנחנו צריכים להיות סבלניים. אנחנו צריכים להתעודד. אנחנו צריכים לקבל תקווה, כי אנחנו כבר יודעים את סוף הסיפור. אנחנו יודעים מה עתיד להתרחש.
וחשוב שנזכור שדווקא באותו מקום קשה ובודד שיוחנן היה בו, באותו אי, אי שזה היה כמו כלא פוליטי, יוחנן לא רק קיבל חזון מדהים, והוא קיבל חזון מדהים, אבל זה לא העיקר, הוא לא רק שמע את הקול של אלוהים, הוא לא רק ראה את דמותו של ישוע במלוא ההדר שלו, הוא לא רק שמע סודות נסתרים, שאף אחד עד אותו רגע לא ישמע ולא ידע, אלא ישוע נגע בו. ישוע נגע בו ועודד אותו וגילה את עצמו אליו. ויוחנן מתואר לנו כעבד אדוני. והחדשות הטובות הן שגם אני עבד אדוני, וגם אתה ואת וכל אחד מאיתנו, אנחנו עבדי אדוני. ואם ישוע נהג כך עם יוחנן, הוא יכול לנהוג עם כל אחד מאיתנו, עם כל אחת מאיתנו, בסיטואציות שונות בחיים שלנו. והוא עושה את זה. זה האלוהים שלנו. הוא רוצה לגעת בנו. והוא דופק על הדלת של הלב שלנו, ומבקש שנפתח אותה. אז אם יש לך או לך ספק, זה היום, זה הרגע, זה הזמן, לפתוח את הדלת, ולהזמין אותו להיכנס. להזמין אותו לגעת בנו, ולתת לאור שלו למלא אותנו, לתת לרוח שלו להציף אותנו באהבה שלו. בואו נתפלל. אבינו, אנחנו מודים לך, מודים לך על הברכה שלך, אדון, מודים לך שאתה נוגע בנו. תודה לך, אדון, שאתה דופק על דלת ליבנו ורוצה להיכנס, אדון. תתן לנו את האומץ לפתוח. עזור לנו לחיות את החיים שלנו, אדון, בידיעה שאתה כל רגע עשוי לחזור. ועזור לנו לא לחיות את זה מתוך פחד, מתוך געגועים ואהבה וציפייה לראות אותך. לראות אותך בא בעננים לאסוף אותנו, אדון. ברך את הזמן הזה וקבל את הלל וההשתחוויה להם אתה ראוי. בשם ישוע. אמן.